בוקר טוב. כן, אנחנו מסימן ריש כף גימל. וכותב פה הרמה על ילדה אשתו בן, ילדה אשתו בת, ויש שכתבו, כותב הרמה, שנהגו להקל בברכה זו, שאינה חובה אלא רשות. ומזה נתפשט שרבים מקילים באילו הברכות. אז מעיר על כך הביירייטה והמשנה ברורה שלא רבים מקילים בברכות ואינו נכון. מה יתמר? על ברכת שהחיינו, באמת כתוב שהיא רשות. על מה כתוב שהיא רשות? על אחר כך בסימן ריש כ"ה, הבית יוסף מזכיר את הרועה פרי חדש. הגמרא אומרת שם, אנא עקר אחדת נמי אמין הזמן. כשאני רואה דלת חדשה משנה לשנה, מן הזמן. כלומר, אפילו שפרי המתחדש משנה לשנה. והשאלה היא באמת, האם ברכת שהחיינו היא ברכה, ברכת רשות, או שהיא חובה? אז שוב, הרמ"א אומר שהיא רשות. אומר המשנה ברורה, על מה, בעצם, על מה מברכים שהחיינו? פירוש ברכת שהחיינו, מפני שהיא רק רשות, שעיקר ברכת שהחיינו נתקן על דבר הבא מזמן לזמן, כמועדים וכדומה. זה עיקר ברכת שהחיינו. אבל על דברים אחרים, על פרי חדש ועל ילדה אשתו או בן וכולי, כן, ומזה נתפשט שרבים מקילים בכל הברכות. ושוב, הגדרה על מה מברכים שהחיינו. מברכים שהחיינו, אומר פה בביאור הלכה, שאינו אלא רשות, רצה לומר, יש שכתבו שהוא רשות, משום שאינו בא, אינו בא מזמן לזמן. כלומר, אין לו זמן קבוע. במועדים מברכים עליהם שהחיינו וזה, כי הם זמנים קבועים, אבל פה אתה לא יודע מתי יבוא. ודמי על עיקר אחדתא דסבר הגמרא שם דאו רשות, אותו הגמרא בעירובין שאומרת על דלת חדשה דאו רשות. אבל הרבה פוסקים, אומר רבי אור הלכה, סבירה להו דאו חובה, כי אין מוכר וטעמם דבר שתקנו חזה לברך כשום שמחת הלב לא שייך בזמן אלא כל למה שנתזמן. כלומר, למה אין לו זמן קבוע? כי אי אפשר לומר עכשיו תשמח. יש בדיחה, זה לא בדיחה, היו מחזורים ביידיש, סידורים ומחזורים ביידיש. אז במחזורים קוראים לזה צנה אורנה. הדבר הזה היה בעיקר לנשים שלא מבינות עברית, אז היו מדפיסים מחזורים ביידיש, והיו קוראים לזה צנה אורנה בנות ציון. אז זה היה זה. עכשיו, הנשים לא מבינות עברית, אז במחזורים האלה יש פיוטים שהן מבקים. אז היה כתוב שם, כאן צריך לבכות. ואז היו שומעים מעזרת נשים, שיהיה ללות, כאן צריך, שצריך לבכות, אז בוכים. אי אפשר להגיד לבן אדם, כאן תבכה, כאן תשמח. זה לא, לכן לא תקנו לזה זמן, אומר המשנה ברורה. אבל, ולכן יש רואים שהיא רשות, אבל יש רואים שעל שמחה באמת צריך לברך, ואנחנו נשתדל לזכות לשמחות של הקדוש ברוך הוא ולברך, בעזרת השם.